שלום, אחר הצהריים טובים, תודה שהצטרפתם לזמן כנסת. אני נווה דרומי, ואיתי היום באולפן אלעד מלכה, ממועצת העיר ירושלים. שלום אלעד, מה שלומך? ערב טוב, מה שלומך? בסדר גמור, אתה תלווה אותי היום בשידור עם שלל המרואיינים שלנו, אבל בוא נתחיל בך. זכותי לי, אוקיי. נתחיל בך. חבר מועצת העיר ירושלים, דרך תנועת התעוררות. תעוררות ירושלים, אמת. נכון. לא מזמן עזב אתכם עופר ברקוביץ' והצטרף לתקווה חדשה. אתם הופתעתם? הופתענו, לא. לא הופתענו. זה לא מערכת בחירות ראשונה, זה לא פעם ראשונה שמציעים לעופר תפקיד בזירה הארצית לאורך כל מערכות בחירות האחרונות. ידענו שיש תהליך גם אצלו, שאיפה הוא חושב שהוא ישפיע הכי הרבה על ירושלים, וככה הוא מאמין שהוא עושה. זה לא עיקר ביקרם ביום בהיר, אבל בואי נגיד ערב לפני כן, הייתי שואלת אותי אם זה קורה, הייתי אומר לך שלא. הייתי אומר לך שלא. ואיך זה משפיע עליכם? בתוך ירושלים, בזירה הפוליטית הפנימית, זה פוגע בפוטנציאל המפגיעים שלכם? זה דווקא מביא מצביעים נוספים? אז נראה לי שכרגע כל ניחוש זוכה. אפשר לנחש לכאן ולכאן. בצורה הפשוטה ביותר, התעוררות הייתה מאז ומעולם המפלגתית. יש בה אנשים משמאל ואנשים מימין, ומהליכוד ימינה, והעבודה, וכחול לבן, ומה שתרצי. ויש עתיד והכל. כולם שם. יש לנו אפילו היום מצביעי ש"ס. כולם שם, אנחנו נמשיך לפעול בדרך הזאת. ברור שכאשר היושב ראש שלנו, אם אכן ייכנס לכנסת ויעזוב, זה יכול להיות מכה פוליטית, אבל אנחנו כתנועה, זה חזון, זה דרך, זה ערכים, זה לא תלוי בפרסונה זו או אחרת. כן, אז נכון, אז עופר הוא המנהיג, הוא זה שהקים אותה, ומנהיג עד היום, גם אם הוא יעזוב, יש מספיק אנשים טובים לאחר מכן, שיוכל לקחת את המושכות ולהוביל את זה קדימה. אם הוא לא נכנס לכנסת וחוזר, אתם מקבלים אותו בזרועות פתוחות? כן, הוא לא עזב, אין לו מה לקבל. כן, נכון. הוא נשאר, הוא נשאר, אני חושב שחלק תהיה להם ביקורת על זה, חלק יברכו על זה. בסופו של דבר הוא כאן, והוא יישאר יושב ראש התעוררות, ואני אישית, אני אשמח בשבילו אם הוא יבחר לכנסת, ואם הוא יישאר כחברי מועצה, אני אשמח גם על זה. הבנתי. בסדר. יפה מאוד. תודה שאתה מצטרף אליי היום. תודה לך על ההזמנה. ואיתנו באולפן, חבר הכנסת, עמית הלוי, הליכוד, שלום עמית. אהלן. מה שלומך? נווה, ברוך השם, טוב לפגוש אותך. כן, אנחנו... בכלל וכאן. שלום אלעד. אנחנו בהחלט מכירים מימי במכללה למדינאות, המכללה שאתה הקמת יחד עם דוקטור אסף מלאך. אמת. והיום אתה מקום 35 בליכוד. לא בטוח נכנס לכנסת הבאה, לפי הסקרים. זאת לא הדאגה מרכזית שצריכה להיות לך או לצופים. כל אזרחי ישראל, הדאגה היא לא על מספר 35, אלא על מספר 61. ואנחנו צריכים לעשות כל מאמץ וכל שכנוע לכל אזרח, קודם כל, שיתמכו בליכוד בראשות נתניהו. אנחנו, המצע שלנו פרוס בשנה האחרונה על, כניסיון מאוד מאוד, הניסיון הוא המצע הכי טוב. ראינו את נתניהו מוביל את המשבר האחרון, שעדיין איתנו, משבר הקורונה, זיהה נכון את הדבר העיקרי, לא התעסק בתפל ובכל השטויות והצדדים ודברים התפלים, זיהה את המוצא האסטרטגי, הביא את החיסונים, אנחנו by far, כידוע, מקום ראשון בעולם, אנחנו רואים את ההשפעה על התחלואה הקשה ועל התמותה, אנחנו בדרך הנכונה, הציבור רואה את זה, צריך להביא כל אחד לקלפי, כל אחד, ביד אחת הוא צריך להחזיק את תעודת המתחסן הירוקה, ביד שנייה פתק מחל ולשלשל הקל. כן, אבל עמית הלוי, תראה, הליכוד עדיין מבחינת הסקרים לא מגיע לכמות המנדטים שהיא נמצאה בה בעבר, למרות ההצלחה עם הקורונה. יכול להיות שהליכוד יחזב את המצביעים שלו? תראי, החתונה שהייתה לנו עם בני גנץ, האחרונה, את יודעת שהשושבין או השדכן שלה היה נגיף הקורונה. זה היה אילוץ הכרחי, ולהפך, ככל שהזמן עבר אנחנו רואים שזה היה אילוץ הכרחי, בזכות זה ולמרות כל ההפרעות וכל הפריטטיות והפתטיות וכל מה שלובה להתנהלות של בני גנץ ואחרים, נתניהו הצליח בסופו של דבר לקחת את מדינת ישראל כמה צעדים קדימה בהקשר הזה. ולכן הדבר הזה היה הכרח, ונכון שלא טיפלנו בדברים אחרים בתקופה הזאת, מכורח ההסכם הקואליציוני, אבל עשינו את הדבר הנכון למדינת ישראל. וזה במשבר גלובלי, את יודעת, לא צריך להיות חכם. יש לך פשוט מדדים. את רואה את מנהיגי העולם האחרים, את רואה את המדינות האחרות, את יכולה לתת ציון מאוד קל למנהיג. כן, אבל שלטון הליכוד לא התחיל באותה ממשלה פריטטית, הוא מתחיל ב-2009. ולא ראינו מאז הרבה רפורמות במערכת המשפט, במערכת אכיפת החוק, בהתיישבות. שטחי C, הפלסטינים עושים בהם כרצונם. תראה מה קרה למזבח בהר עיבל, שאני מכירה אותו בזכותך. תראה מה קורה, אין שם שום משילות, תראה את הדרום.
מה קרה? הקורונה התחילה לפני שנה. מה הליכוד עשה מ-2009 ועד היום? תראה, אז קודם כל רשימת ההישגים, אני חושב שהיא ידועה לך, השנים האחרונות, בהקשר של חיזוק היסודות הלאומיים, החל בחוק הלאום שהליכוד הוביל כדי לבסס את ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. לצערי, ואני רוצה לומר גם לאכזבתי העמוקה, יאיר לפיד, שהיום למעשה מתמודד מול נתניהו, הפתיע אותי ובייש אותי בכך שהוא הצביע נגד חוק הלאום. זה היה צריך להיות הרי קונצנזוס. ואנחנו נמצאים במצב שהלאומיות שלנו מותקפת מכל צד, לא רק מבחוץ, אלא גם מבית. ולכן הליכוד הוביל את זה, וזה חשוב. העובדה שבית המשפט העליון לוקח לעצמו, שלא בסמכות אגב, את היכולת לדון בחוק היסוד הזה, כאילו הוא פלסטלינה, אחרי שאילפו אותנו שחוקי יסוד הם חוקה קדושה, וכמובן זה רק האספה המכוננת, כן, הכנסת שהפכה בעיני פרופסור ברק לאספה המכוננת, וקבעה את זה, ועכשיו הם דנים בזה כחומר ביד היוצר, זאת כמובן הפקרות שצריך לשנות אותה, אבל את חוק הלאום, את הפעולות שאת מכירה, בזכות הקשרים הדיפלומטיים של נתניהו עם מנהיגי עולם, זה גם דבר שנקנה בניסיון רב שנים, גם מה שהוא מנע מאובמה לעשות במועצת הביטחון, צריך לזכור את זה. אותו טלפון של נתניהו לפוטין, זה לא דבר שכל אחד יכול לעשות. ננהל מדינה זה לא ניהול מתנס. וכאן ניצב לך ראש ממשלה, את זה הוא עשה. כמובן, את כל הדברים שאת מכירה, העברת השגרירות לירושלים, ההכרה ברמת הגולן, ההכרה בהתנחלויות, הדוקטרינה של פומפאו, אותו מסמך שהוריד את המסמך מתקופת קרטר, כל הדברים האלו מאוד חשובים. הריבונות ביהודה ושומרון היא היום על השולחן. תראי, זכויות מתחילות בדעת הקהל, מתחילות בדעת הקהל בארץ, בדעת הקהל בעולם, ואז את יכולה לשנות מדיניות. העובדה שהיא על השולחן, שעומד נשיא ארצות הברית, וכולל במסמך, במתווה טראמפ, שיש שם הרבה דברים לא טובים, אבל מוזכר לפחות פעמיים, ללא הבחנה בין שכם לתל אביב, העובדה שהארץ הזאת היא שייכת לעם היהודי, זה הבסיס שלנו. כפי שכבר אמרו לפניי, לא בזכות הכוח, אלא בכוח הזכות. כשהזכות הזאת היא על השולחן, והיא על השולחן הבינלאומי, נכון, לא הצלחנו לממש אותה, הפעם, באותו חלון, ואני מאוד מאוד מצר על כך, אגב, אבל היא על השולחן, זו כבר התקדמות. השגרירות של ארצות הברית עברה אך לפני שבועיים, נכון, במועצת עיר ירושלים, עבר בוועדה המחוזית. בוועדה המחוזית של שמיר שקד וכו'. וכלה, אז אנחנו בעניין הזה התקדמנו הרבה. אני מזכיר לך, 4 הסכמי שלום. העניין הזה הוא לא דבר קטן במזרח התיכון. ברור, אבל תראה מה קורה לנו מתחת לאף, עמית. בוא נלך חזרה לדברים קטנים במרכאות. המזבח בהר עיבל. תראה, המזבח בהר עיבל, קודם כל, צריך לדעת, זה קצה קרחון של שוד ברברי. שקורה כבר שנים. שוד ברברי, שהוא מתוכנן ברובו, מי שראה את הדוח האחרון של שומרים על הנצח, ואני ממליץ לצופים לקרוא את הדוח הזה. 90% מהשוד הזה על ידי הרשות הפלסטינית בבנייה ובעבודה של תשתיות, כ-10%, קצת יותר, בשוד עתיקות. זה נובע מכך שלמנהל האזרחי אין יכולת למעשה לאכוף את הדברים האלו. אני הגשתי הצעת חוק בכנסת הזאת, להעביר את האחריות לרשות העתיקות. אני עומד עליה, לא הספקנו בקואליציה הניסנקורנרית הזאת לעשות את זה. אנחנו נעשה את זה בקדנציה הבאה. גם מי שיחפור מאוד לעומק הרי את הארכיאולוגיה הפלסטינית, כמו את הלאומיות המדומיינת, הוא יכול למצוא רק בעולמות הדמיון, לא ימצא שם שום מטבע גאולת ציון ושום דבר אחר. ולכן האחריות על העתיקות האלו, אגב, כמורשת בינלאומית, לא רק כמורשת ישראל, צריכה להיות על ממשלת ישראל, ואנחנו נדאג להעביר את הנהלים האלו כדי שכך זה יהיה. מה יש לכם מנפתלי בנט? יש לנו חשש שמקנן בנו בצדק, כל עוד הוא לא מצהיר שהוא ילך עם המדיניות שלכאורה עד אתמול הוא היה נאמן לה. כלומר, האמירה הזאת של נפתלי בנט, לא קורונה, לא מעניין, כן? אז ברור שהיא יוצרת חשש כבד בלב הרבה מאוד מצביעים ימניים, שהוא יחבור ליאיר לפיד, שכולנו כאן יודעים שיאיר לפיד, מספור עד 120 אנחנו יודעים. אז יודעים שהוא יכול ללכת עם אבתיסאם ממפלגת העבודה בראשות מרב מיכאלי, ועם הרשימה המשותפת. אגב, זה לא איזה ממצא היסטורי מלפני המון שנים. זה קרה אך בשנתיים האחרונות, שיאיר לפיד הסכים ללכת איתם. בניגוד לאוזר ונדל, הסכים ללכת עם הרשימה המשותפת. אז על מי נפתלי בנט בונה? אז כל עוד הוא לא מצהיר שהוא יתמוך בבנימין נתניהו לראשות ממשלה, הרי עם 10 מנדטים הוא ראש ממשלה לא יהיה. זה גם חלק מהפרסונלי. אבל הוא רוצה כמה שיותר מנדטים. הוא רוצה גם להביא לו את אלו שלא רוצים את נתניהו. ובסוף, בדקה ה-90, הוא יהיה שר ביטחון אצל נתניהו, בזכות אותם כמה מנדטים שהוא משך, בזכות זה שהוא לא מציין. לא יודע, אני חושב שאדם צריך להיות נאמן לציבור. הנה, תראי מה קורה לו בעצמו. הרי הוא התחיל ב-19, ירד ל-13, ירד ל-10,
10 מנדטים, ואני חושב שהמגמה הזאת תמשיך. כיוון שהוא לא אומר ביושר לציבור שלו, אני נאמן לערכים שאני מאמין בהם. הרי לא, אם כולם היו אומרים, כל השחקנים היו אומרים פוס, כמו נפתלי בנט, הוא אומר פוס, לא קורונה לא מעניין. אם בית המשפט העליון היה אומר, לא קורונה לא מעניין, אני לא דן בחוק יסוד הלאום, אני לא מונע הריסת מחבלים, אם הפלסטינים היו אומרים פוס, לא קורונה, אנחנו לא עושים יותר את המזבח בערבל. הרי המציאות היא לא כזאת. אז זה, סליחה על הביטוי, אבל זה אמירה ילדותית. נפתלי בנט צריך לדעת. הוא, אתה יודעת, הוא היה שר חינוך, היה לו תוכנית Give Five, זה היה נקרא, 5 יחידות מתמטיקה. לא צריך להיות 5 יחידות מתמטיקה, מספיק גם 3 יחידות כדי לדעת שעם 10 מנדטים אתה לא ראש ממשלה. לא ראש ממשלה, ולכן הוא צריך להכריע בצורה בוגרת ולומר את הדברים, ואם לא, אז נפתלי בנט הולך עם יאיר לפיד, והציבור צריך להכריע. אבל נפתלי בנט אומר שברגע האמת נתניהו תמיד מעדיף את השמאל. את בני גנץ הוא מעדיף על נפתלי בנט. את יאיר לפיד הוא מעדיף על נפתלי בנט. את גדעון סער, בוודאי הליכוד יעדיף על פני נפתלי בנט, לא? נתניהו מעדיף את העם. אנחנו לא עושים מניפולציות על העם. לא אומרים, יהיו חשבונות, גדעון אומר, אנחנו ניקח מפה ומשם, זה כמו מניפולציות על שוק ההון. אנחנו אומרים, מה שהעם יקבע, והעם בבחירות האחרונות, הכריח אותנו, חייב אותנו בהחלט לעשות את אותה קואליציה משותפת, וכך נהגנו. אנחנו הולכים על ממשלת ימין מלא, רוצים ממשלת ימין מלא, אני אומר לציבור, זה אפשרי, ממשלה ימנית מלאה, שתוכל בהחלט, א', לעמוד באתגר הביטחוני-מדיני מול אשים שמרימים ראש עכשיו, לעמוד באתגר של הקורונה, להמשיך להוביל את מדינת ישראל כמו שנתניהו עשה בשנה האחרונה, ולעמוד במה שאת אמרת ברפורמה במערכת המשפט. כי התרבות הדמוקרטית שלנו בסכנה, עוד יותר גרוע מהחלטה כזאת או אחרת, התרבות הדמוקרטית, כשאדם אחד מחליט להעיז, אדם אחד בצלח הדין, אומר, אני אחליט. איזה אדם? דוקטור מנדלבליט. אומר, אני תחת הכותרת מניעה משפטית, שלא בסמכות, לא לפי שום חוק. הוא יחליט מה הממשלה תחליט ומה לא, מה הכנסת תחוקק ומה לא. הדברים האלו הם בלתי מתקבלים על הדעת לאדם חופשי, לאדם שמאמין בחירות ורוצה לחיות בחברה חופשית. הדברים האלו יתוקנו על ידי הליכוד, בתנאי שיהיו לנו 61 מנדט. עמית, הזכרת את אבתיסאם מראענה מקודם. כן. עכשיו, אני אשאל בצורה הכי אמיתית וכנה. עד היום הליכוד התייצב בוועדת הבחירות והצביע נגד מועמדותם של תומכי טרור. אגב, אני יכול להבין נגדות לכאן ולכאן, אבל בסופו של דבר, הליכוד הייתה נגד מועמדים של תומכי טרור לכנסת. מה קרה שדווקא עכשיו הליכוד עושה שינוי פוסט? או גם מועמדים שהתנגדו למדינה יהודית. וגם יהודית ודמוקרטית וכו'. לא, פתאום עכשיו... קודם כל, שני הסעיפים הללו בחוק יסוד הכנסת הם חשובים. הליכוד לא חזר בו מעמדתו העקרונית. עמדה העקרונית היא שמדינה, מי שרוצה לחסל את ישראל כמדינה יהודית, הוא לא יכול לקבל את הכרטיס כניסה למועדון לניהול המדינה. בסדר? אם אתה אומר מראש, אני אויב המדינה, אז לאויבים אין מקום במשחק הדמוקרטי. אז איפה הצבעה? אבתיסאם בהקשר הזה אמרה, וחשוב לחזור על הדברים שהיא אמרה עוד ב-2008, שהיא הייתה רוצה להשמיד את זיכרון יעקב, לא להרוג, רק שיחזרו לארצות הברית ופולניה. הדברים האלו בלתי מתקבלים על הדעת, והדברים האלו עומדים לבחירת הציבור. אנחנו היום הצענו לציבור הערבי, וזה היה חלק מההכרעה לא להשתתף, היא לא שללה את העמדה העקרונית שלנו. היא כן אמרה דבר אחד. הציבור הערבי נמצא היום יותר מאי פעם בצומת דרכים, בו הליכוד מציע לו למעשה את הצעת ז'בוטינסקי. קיר ברזל, קיר ברזל כנגד כל גילוי איבה כלפי המדינה, גם כלפי זהותה של המדינה וגם כלפי ביטחונה של כמובן של המדינה. אז הנה קיר ברזל, הנה קיר ברזל. אבל אפשרות לציבור הערבי, לכל אזרח ערבי, לעשות פרסה מהמסלול שהובילו אותה, הובילו אותם אחמד טיבי ואיבה יזבק, ולהצטרף לנוסחה להיות אזרחים הגונים במדינת הלאום של העם היהודי. כלומר, מהיום, ולכן... כלומר, מהיום, הליכוד לא עומד להצביע נגד מועמדים ערבים כאלו ואחרים, תומכי טרור, מכחישי מדינה יהודית, בוועדת הבחירות לכנסת, בגלל שהוא מציע להם שותפות במפלגה? כיוון שאני לא הייתי חבר, לא חבר בוועדת הבחירות, לא הייתי שותף לדיון הזה. אני לא יודע מה נאמר שם. אני אומר לך עכשיו כאחד מבחוץ ששמע את הדברים כמוך. עמדת היסוד של הליכוד לא השתנתה. הליכוד עומד איתן מאחורי חוק הלאום, כידוע לך, לא הולך להשתנות בזה שום דבר, אגב, לא בגלל שאנחנו נגד שוויון אזרחי, אנחנו בעד שוויון אזרחי, יש ממד אזרחי למדינה ומחויב בו שוויון, אבל יש גם ממד לאומי ובזה אין שוויון, כיוון שהמדינה הזאת הוקמה בשביל לממש את זכויותיו של העם היהודי. ובזה לא השתנתה כלום עמדה. יש פה איזו סיטואציה פוליטית, ואני מניח שזה מה שהיה עמד אצל מקבלי ההחלטות אצלנו, סיטואציה פוליטית שאנחנו רוצים להבהיר לציבור הערבי, להפך, להבהיר להם את שתי העמדות שלפניהם, את אותה צומת T שהם נמצאים בה, או היבה יזבק, אבתיסאם,
וחבריה, אלו מהללי סמיר קונטר, מהללי רוצחיה, הרוצח, סמיר, של עינת הרן וכדומה, או שותפות הוגנת, ואני אומר שוב, זאת הצעה ישנה, לא עכשיו, הצעה של אז לפני 100 שנה, של זאב ז'בוטינסקי, לא התחילה מהיום. לומר, אנחנו זכויות יחידים, וגם זכויות של קהילות, אנחנו מכבדים בתוך המסגרת שנקראת מדינת הלאום של העם היהודי. זה היה רצון לחדד בעצם לציבור הערבי, תראו, אלו שתי דרכים עומדות לפניכם. אני אשאל אם זה הסיפור, למה נתניהו שריין מקום 39 את המועמד הערבי, את נאיל זועבי, ולא במקום... ריאלי יותר. 28, 26. בוא נאמר ככה, בניגוד לאנשים שנמצא... אגב, נאיל זועבי, אדם, ציוני, פטריוט, מעריך אותו מאוד. ללא ספק. אני בצער, הוא 39 בעיני. נאיל זועבי חבר, ושמחתי להיות מבין הממליצים, שהוא הצטרף לרשימת הליכוד. אני יכול לומר לך בשם מישהו שאני מכיר טוב ממקום 35, שלא שוריין לו או לא הובטח לו להיות שר בממשלה הבאה. בסדר, גם אין לי שום אספירציות כאלו. חלק מהבעיה הפרסונלית שלנו שכל אדם צריך להיות בראש או להיות לא מסתפק ולהיות חבר פרלמנט, שזה תפקיד כל כך חשוב ושליחות כל כך חשובה. זה אני אומר את זה בניגוד לנאיל זועבי, שראש הממשלה הצהיר בקולו, אפשר לראות את זה, שהוא ימנה את נאיל זועבי בממשלה הבאה לשר שיעסוק בקידום החברה הערבית. יכול להיות גם נושא אחר כשליח האזרחים, אבל זאת ההכרעה. כלומר, היה פה שריון, כל נושא השריונים הוא כמובן היה רגיש במפלגה שלנו שיש בה פריימריז וכו', אבל לכן זה הושלם על ידי הבטחה שהוא ימונה לשר, ואני בטוח שכך יהיה. בסדר? כלומר, שאם אנחנו נזכה, ואני חושב שיהיה ככה, ונקים את הממשלה הבאה בעזרת השם, אז נעיל אולי... יהיה במקום רחוק בספסלי הכנסת, אבל במקום קרוב בשולחן הממשלה. עמית הלוי, אגב, המרואיינת הבאה שלנו היא שרן השכל. עד לא מזמן חברתך למפלגה. אם הייתה לך אפשרות לשאול אותה שאלה אחת, מה היית שואל אותה? איך קרה לכם שהצטרפתם למגמה הרעה שקורית לפוליטיקה הישראלית בשנים האחרונות, והיא פרסונליזציה. התחיל בזה איווט ליברמן, שלא היה רחוק מאיתנו במדיניות. גם גדעון סער ונפתלי בנט לא רחוקים. היה שר, לא, בשם תנועת הליכוד, נפתלי בנט היה שר בממשלה. אבל לא. ויכוחים קטנים, קנאות, שנאה, תסכול, מקורב יותר, מקורב פחות, גורמים לאנשים לשים את הדברים האלו יותר במדינה. אבל אם תהיה לכם אפשרות להקים ממשלה עם גדעון סער, אתם תעשו זאת. אנחנו הולכים לפי קווי היסוד של הליכוד, אותם אנחנו נציע. גדעון סער, הבעיה שלנו איתו, שהוא לקח את הסיפור הפרסונלי, והוא מתחייב, זה דבר שלא היה במדינת ישראל. את יודעת, היו סנאות בין פרס לשמיר. היו, לא היה זה רשע שנים. בכל זאת, שמו את זה בצד, זה הייתה בפרופורציה נמוכה, לעומת טובת המדינה, הלכו לממשלת אחדות. היום, הדבר הזה שגדעון סער יושב באולפן וחותם, יש לו איזה צורך פנימי לומר, אני חותם, אני לא הולך, אני מחרים, את מי אתה מחרים? 2 מיליון אזרחים, הקדוש ברוך הוא תפס, אם אני יכול לסיים בזה, תפס את ירובעם, הרי לנו היה סיפור כזה בתולדות העם היהודי, תפס את ירובעם בבגדו, אמר לו, תחזור בך, אל תפצל את הלאומיות ואת הפוליטיקה שלנו על חשבונות אישיים, תפס אותו בבגדו, אמר לו, תחזור בך, אני, אתה ובני שי נטיילה בגן עדן, אמר לו ירובעם, מי בראש? אמר לו, בני שי בראש, אמר לו, אם ככה אני לא רוצה. כל אחד, יש לו 10 מנדטים ורוצה להיות בראש. ככה לא עושים פוליטיקה. גם הרווחנו דבר תורה. אוקיי. עמית הלוי, חבר כנסת בליכוד, תודה רבה. תודה לכם. ואנחנו עוברים ישר לשרן השכל, תקווה חדשה. שרן, את בוודאי תרצי להגיב לדברים שאמר עמית. שלום, ערב טוב לכולם, וכן, בוודאי. ברור שאני רוצה להגיב לדברים האלה, ואני רוצה לשאול את עמית. איך זה יכול להיות שבכל בחירות ביבי מבטיח לנו ימין ומקבלים שמאל? ביבי מבטיח משילות ולעשות רפורמות במערכת המשפט, ויום לאחר מכן, בלי למצמץ פעמיים, זורק הצידה את כל השותפים שלו, וממנה את אבי ניסנקורן לשר המשפטים של מדינת ישראל. איך הוא מבטיח ריבונות בראשון ליולי ו... בהפכה אחת, בלי להסתכל ימינה ושמאלה, בלי להסתכל על המצביעים, פשוט לא מקיים. ואני רוצה לספר לעמית, שאנחנו התפקחנו מהמציאות הזאת, אנחנו הבנו שמי שעושה פרסונליזציה לפוליטיקה זה ביבי, ולצערי אני אומרת, זה מתוך אכזבה מאוד עמוקה, מאוד עמוקה מביבי. ההבנה
שהוא עושה פרסונליזציה לפוליטיקה, ומעכשיו האידיאולוגיה משרתת אותו במקום שהוא ישרת את האידיאולוגיה. וכל פעם חוזר אותו סיפור, אנחנו נמצאים בתוך מצב של חוסר יציבות כבר שנתיים, שנתיים שלמות בתוך משבר בריאותי, לא מעבירים תקציב של מדינה, הוא בחר לא להעביר תקציב של מדינה שלמה בתקופה של משבר כלכלי, מסיבה אחת, שהדבר הזה משרת אותו, בלי לחשוב על טובת המדינה, בלי לחשוב על האזרחים, בלי לחשוב על כמעט מיליון מובטלים, בלי לחשוב על עצמאים ועל עסקים קטנים שקורסים ופושטים את הרגל, פשוט מסיבה אחת, סיבה אישית. אנחנו ניתן רגע לעמית להגיב בקצרה וניפרד ממנו. כן, תודה רבה. אני לא זיהיתי בנאומים, לא של סער ולא של אלקין, איזושהי פוליטיקה של ערכים. זיהיתי מי היה מקורב בחצר הביזנטית, כל מיני דברים קטנים ואישיים. אני חושב שזה דבר לא ראוי, לא נכון. אנחנו צריכים ללכת אך ורק לפי המדיניות, לפי התוכן, לא לפי החשבונות האישיים האלו, וראינו רק השבוע את הקטטות בין גדעון סער לנפתלי בנט. תודה, עמית. בסך הכל מי שמתעסק באישי, בסוף זה מתהפך עליו. תודה רבה. אז כן, שרן, אנחנו איתך. אז אני באמת אולי רוצה להזכיר לעמית הלוי, שברמה האישית אני אותו מאוד מעריכה ומאוד מכבדת, ואני חושבת שהוא באמת פרלמנטר מצוין, ובצער רב, פעם אחר פעם אנחנו רואים פרלמנטרים מצוינים נדחקים אחורה, כי ביבי מעדיף אנשים שישרתו אותו מקדימה. הוא מוכן למכור את האידיאולוגיה שלו בשביל הכיסא האישי שלו. אנחנו פה כדי לעשות את השינוי הזה, להביא את האידיאולוגיה. כל מה שאנחנו מדברים בקמפיין הזה הוא נטו הערכים, נטו אידיאולוגיה. כל הרשימה שלנו היא אנשים ערכיים, אנשים אידיאולוגיים מקצועיים שבאו לעבוד, אוקיי? לעומת כאלו שבאים ומדברים, ויום אחרי זה פשוט מזיזים הצד את האידיאולוגיה. אז שרי, אני חייב לשאול, כדי לשרת מטרה אחת, וזה פרסונליזציה, זה פולחן אישיות. עמית, אתה יודע שזה מה שקורה, וכשאנחנו החלטנו לצאת ולפתוח בדרך חדשה, מתוך הבנה שאנחנו צריכים להחליף את ביבי, אז שרן, אני חייב לשאול רגע, שרן, אני חייב רגע לשאול. כי זה לא טוב, כי האינטרסים שלו קודמים לאינטרסים של מדינת ישראל, זה הערכים. אנחנו גם רוצים לשאול. שרן, אנחנו מנסים גם כן לשאול ברשותך, אז קודם כל ערב טוב. אני חייב רגע לשאול, כי אם זה הדבר וזה העניין שביבי מבטיח ימין ואנחנו מקבלים משמאל, כמו שאת אומרת, אם ביבי אחרי הבחירות אומר, תבואו איתי, ביחד זה יהיה ימין, הרי מה יכול למנוע מקואליציית ליכוד, ימינה, תקווה חדשה, הציונות הדתית והחרדים, לממש מדיניות ימין. מה יכול למנוע מקואליציה כזאת להניע את הדברים קדימה? ביבי תמיד מנע קואליציה כזאת, ביבי תמיד הבטיח ולא קיים, ביבי תמיד, תשים לב כמה פעמים הוא הבטיח לך רפורמה במערכת המשפט. אני רוצה לספר לך. אוקיי, אני בכנסת האחרונה הגשתי כמה חקיקות, אחת מהן היה פיצול תפקיד היועמ"ש, אוקיי? לתפקיד של פרקליט המדינה ולתפקיד של, של באמת יועץ משפטי, ויש לנו עוד המון המון חקיקות ורפורמות. עכשיו ריקלין, שבו אתה לא יכול לחשוד ולו לשנייה אחת, עשה ממש כתבה בערוץ שלכם, בערוץ 20, על החקיקה שלי ועל פיצול תפקיד היועמ"ש, והוא העלה את חיים רמון שעבר שר המשפטים. חיים רמון, כשהוא ראיין אותו, סיפר לו בצורה מאוד מאוד ברורה, שבתקופה שלו, כשהייתה קואליציה בינו, ביחד עם סער, וחברי כנסת נוספים מהליכוד, כדי להעביר את הרפורמה הכל כך חשובה הזאת, אתה יודע מי מנע את זה מהם? ביבי. הוא חזר אליו עם תשובה, אחרי שהוא ישב עם אהרון ברק, ואמר לו, אני החלטתי שזה לא נכון למדינת ישראל. פעם אחר פעם ביבי רוצה בטובתו האישית, באינטרסים אישיים שלו, על פני מה שטוב למדינת ישראל. שרן, אז למה שלא תיכנסו לממשלת ימין, וששר יבקש להיות שר המשפטים? קודם כל, את צריכה להבין שכמעט כל הרפורמות וכל הדברים נקבעים מלמעלה, נקבעים מהראש. כשאנחנו התפצלנו מהליכוד, המטרה שלנו היא לא לבוא ולשבת תחת אותו ראש, ששם את הנושאים האישיים שלו לפני הפוליטיקה, לפני המדינה, לפני הערכים, לפני האידיאולוגיה. אנחנו באים כדי להוות אלטרנטיבה אמיתית ומשמעותית. ונראה לכם שיאיר לפיד יהיה אלטרנטיבה ימנית? יהיה ראש הממשלה מצוין.
הוא יכול להרכיב קואליציה שסוף כל סוף תאחד בין כל חלקי העם. עם מי? עם יאיר לפיד שיוצא נגד החרדים? עם ליברמן? סליחה? עם מי? עם איזה, עם מי? עם יאיר לפיד? אנחנו, יש לנו מנעד מאוד מאוד גדול של מנדטים שאיתם אנחנו יכולים לשאת ולתת. איזה מנעד, שרן? אנחנו אולי לא רואות אותם סקרים, אבל איזה מנעד? אנחנו, רגע, יש לך פה מעל ל-70 מנדטים שאיתם גדעון סער יכול לעשות חיבורים, המון חיבורים, עם מפלגה כזאת ובלי מפלגה אחרת, מתוך בחירה, אבל לא, העניין הוא, הכי חשוב הוא שלא יהיה מנוף של סחיטה פוליטית מעל הראש של גדעון סער, כשהוא בא להרכיב קואליציה אבל חלופית. אבל אתם סוחטים. קואליציה של ביבי. ואני מדברת איתך על מעל ל-70 מנדטים, אם את מורידה את הליכוד, ואת מורידה את הרשימה המשותפת, ואת מורידה את מרץ, עדיין ברשותו יש את המנעד הכי גדול, כדי להרכיב קואליציה. אבל שרן, שרן, יש לו... שרן... באופק אמיתי לאזרחי מדינת ישראל. שרן, ובתוך שרן. ובתוך ה-75 מנדטים האלה הוא יכול להחליט את מי הוא יוריד, שרן, ואת מי הוא יוסיף. שרן, הנקודה היא ש... קודם כל נתחיל ככה. אני לא רואה תרחיש שבו גדעון סער עם 14, 13 מנדטים, כשיאיר לפיד נושק ל-20, מקבל את האפשרות להרכיב את הממשלה. זו בעיניי תהייה מאוד מאוד גדולה. זה אחד, אבל השאלה השנייה יותר משמעותית בעיניי, אתם אומרים, ביבי מבטיח ימין ואנחנו מקבלים שמאל, אז אנחנו נרכיב קואליציה עם אנשי שמאל. איך זה עובד? איך זה מתיישב? איך זה יביא יותר ימין לציבור הישראלי? אדון אלעד מלכה, אני מאוד מכבדת אותך, אבל אל תעבוד עלינו בעיניים. פעם אחר פעם, מי שירכיב קואליציות שמאל, כאשר הייתה לו ברירה, זה ביבי. אל תבוא ותשליך עלינו את כל הספינים האלו. לא, אוקיי, אבל את אומרת, אנחנו נרכיב ממשלה עם לפיד. אנחנו לא נשב עם אף אחד שביבי לא ישב איתו לפני כן. אז אתם לא שדים ממנו. ואני אומרת לך, אז גדעון סער, נקבל שמאל עוד פעם, תבטיחו ימין ונקבל שמאל. רגע. אנחנו, יש לנו 7 עקרונות של מפלגת תקווה חדשה, ואני אשמח אם תלך, תסתכל עליהם, עקרונות ציוניים, עקרונות כלכליים של שוק חופשי, ועל בסיס העקרונות האלו, אנחנו נרכיב את הקואליציה, אנחנו נזמין את כל המפלגות לבוא ולשבת תחת קורת גג אחת, מפלגות שמוכנות להכניס את 7 העקרונות האלו, אוקיי? בקווי היסוד של הממשלה הבאה. מה שביבי אפילו לא מסתכל על זה, כי מה שמעניין אותו כרגע זה בעצם טובתו האישית. אנחנו ראינו את ההחלטות הפוליטיות שהוא עשה, בין אם זה בתוך המשבר הבריאותי ובאכיפה במגזרים שונים ובכלכלה הישראלית. אתה מרגיש בנוח עם ההחלטות הכלכליות שביבי עשה בחודשים האחרונים או בשנה האחרונה? לא. אתה מרגיש בנוח עם סבסוד מדברים לעבור מסבסוד הבטלה לסבסוד תעסוקה? אלו הדברים החשובים הכלכליים שאנחנו מדברים עליהם. שרן אסכל, תקווה חדשה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. ואנחנו עוברים ישר לשר החקלאות והפיתוח, אלון שוסטר. שלום שר שוסטר, מה שלומך? שלום נווה. שלום שלום. נתחיל בברכות. עושה רושם שאתם פונים לקהל מצביעים חדש, פליטי מפלגת העבודה. כן, לא מדובר בפליטים כמובן, מדובר באנשים עצמאיים. אגב, בשר מבשרי, אני בא ממפלגת העבודה, מיכאל, השר מיכאל, הוא גם כן בא משם, חילי, ואני מוכרח לומר שכחול לבן יושבת במרכז המפה הפוליטית, במקום של מפלגת העבודה הקלאסית, דרך רבין, בכלל מפלגה היא קונסטרוקציה, לפעמים קוראים לבית היא קונסטרוקציה, כדי להשיג הישגים חברתיים, כלכליים, לאומיים. ואני מאוד שמח שרבים מתוך מפלגת העבודה מבינים את ההיגיון שביצירת אחדות של ימין ושמאל ואת הנרטיב של כחול לבן. ואתם בונים עליהם שהם יעזרו לכחול לבן לעבור את אחוז החסימה? אנחנו בונים על עוד 100-200 אלף ישראלים שיראו בעין יפה את העובדה שאנחנו לפני כ10 חודשים בחרנו נכון. בחרנו מדינת ישראל, בחרנו אחדות לעת משבר קולוסלי עם אלפי נפטרים, עם מאות מיליארדי שקלים, עם מתח עצום בעם, בזמן הזה צריכים להיות ביחד. בחרנו את הבחירה הנכונה, התאכזבנו מראש הממשלה, אבל בחרנו בחירה נכונה, ואני מקווה שנהיה חלק
מממשלה, מכנסת, מממשלה חדשה של אנשים ישרי דרך, מימין ומשמאל. אבל השר שוסטר עושה רושם שהכוונות שלכם הם לא כאלה תמימות. הייתה המון ביקורת על ההתנהלות שלכם בזמן המשבר האחרון, שבו היו ממש מלחמות בתוך הקבינט על היום שבו נצא מהמשבר הזה, והתקבל הרושם שאותכם לא ממש עניין הבריאות של תושבי ישראל. אני לא יודע מי חשב ככה. אנחנו נשארנו עקבים בעמדה שלנו, שמה, הנה אני אתן לך סקופ, שהמצב מורכב. בטח במציאות כל כך מורכבת שצריך לנהג בין הוקטור הכלכלי, הוקטור הבריאותי והוקטור החשוב מאוד של אמון הציבור, אי אפשר לראות, כפי שנתניהו חשב, שהסגר הוא חזות הכל. הסגר הוא רכיב. אבל אמון הציבור מה איתו? מה עם החינוך? מה עם העסקים הנופלים? מה עם הסיטואציה שבה לסגר עצמו יש מחירים בריאותיים בשנות חיים? לכן היה ברור כבר לפני חודש שצריך להיכנס למקונת של יציאה, של תו ירוק, של לעודד חיסונים, אבל לאט לאט לפתוח. גם משרד הבריאות קיבל את זה, אני מאוד שמח על כך, ואנחנו הולכים ביחד לסיטואציה שבה בזהירות רבה, באחריות, אנחנו הולכים ופותחים את המשק ואת החינוך. אבל השר שוסטר, תראה, דיברת קודם על כלכלה ועסקים. בזמן המשבר הזה, לאורך השנה האחרונה, היו לנו כמה מקרים שבהם היה מחסור במוצרי בסיס, בחמאה, בביצים, מחסור שנבע ממדיניות כלכלית שאתה מאמין בה. לא, לא היה לרגע מחסור כתוצאה מהנושא הזה. מה שהיה מחסור זה בביצוע של מדיניות שאנשי המקצוע של משרד החקלאות, אם את לוקחת את נושא החמאה, כבר לפני שנה, שנה וחצי, המליצו, משרד האוצר התמהמה. אני שמח אבל לומר לך שיחד עם שר האוצר הצלחנו לייצר יציבות בענף החלב. היציבות הזאת בהחלט כוללת גם יבוא מסוים של מוצרים מחלב, אבל גם לשמור על המשק המשפחתי, לשמור על יציבות מחירים, וענף החלב המפואר ימשיך לשרת את אזרחי ישראל ללא מחסור. אנחנו רק עכשיו חתמנו, המנכ״ל שלי חתם על יבוא של 100 מיליון ביצים באזור פסח. אנחנו לא מתנגדים עקרונית ליבוא, אבל היבוא אסור שהוא יבוא על חשבון קעקוע של בסיס הייצור של מזון טרי, ממש כפי שעושים בארצות הברית ובאירופה. שומרים על חקלאות מקומית, מאפשרים על פי הצורך יבוא כדי שלא יהיה מחסור. אדוני השר, אני חייב לשאול בנקודה הזו, לא ראינו בשום שוק אחר, בשום ענף אחר, שהוא לא מפוקח ולא נמצא תחת רגולציה ממשלתית מחסור, אין מסכות, הנה יש מסכות ובזול. היה ביקוש גדול יותר ללחם, הנה יש לחם המדפים. רק במוצרי חלב ובמוצרי ביצים, שאתם מחלקים מכסות, שאתם מונעים את היבוא, רק שם היה מחסור. אז איך אפשר להגיד שזה לא השיטה שגרמה למחסור? אתה שוגה בכמה עובדות. קודם כל, אנחנו לא מונעים יבוא. הנה, מסרתי לך כרגע 100 מיליון ביצים. אחוזים גדולים מאוד מהביצים, הם אחוזים, 10%, מיובאים. ואנחנו עושים את זה ומתכננים. למה מתכננים? משום שכפי שאנחנו מתכננים את הבריאות, מתכננים את הביטחון, מתכננים את ההשכלה, אנחנו לא יכולים, במוצרים שקשורים בחלב, חלב ניגר, אנחנו לא יכולים לפרק את התכנון, כי לא יהיה לנו מדינת אי שכמונו, לא יהיה חלב לשתות. עכשיו, כשאתה אומר, אני אייבא יותר מדי, אנחנו פוגעים בענף החלב המפואר. הצלחנו, והראיה, שאגף התקציבים, שהוא, אני מניח, קרוב יותר לעמדותיך מאשר לעמדותיי, נאלץ להבין שכדי לייצר חלב ניגר לעם ישראל, צריך ליצור יציבות, כי אי אפשר, זה לא איזה נעליים שמעלים ומורידים מהמדפים. אני מאוד מקווה שגם בתחום הביצים תהיה סוף סוף השקעה של כ-400-500 מיליון שקל לטובת הרפורמה, נוציא את הלולים מתוך היישובים, בעיקר מושבים, לרווחת בעלי החיים ובני האדם, בעיקר על גבול הצפון. השר שוסטר, מה הבעיה שלכם עם המינוי של בן שבת לשליח למגעים עם ארצות הברית? לא מכיר שום בעיה, אני לא בקיא בכל נושא. אני רק יכול לומר שככלל אנחנו עדיין בממשלה שוויונית, וכל מהלך שחורג מהסמכויות הרגילות, מן הסתם צריך להיות מתואם גם על כחול לבן, אבל את הנושא הספציפי הזה אני לא מכיר. השר שוסטר, שר החקלאות ופיתוח הכפר, תודה רבה לך. תודה, יום טוב. יום טוב.
ואנחנו יוצאים לפרסומות, כבר נשוב. שלום, תודה שנשארת איתנו. שוב שלום לאלעד מלכה, התעוררות, ירושלים. איך עד כה? אני נהנה לשאול את השאלות את האנשים, זה נורא מעניין. אני מסכימה איתך, זה נורא מעניין. בוא נמשיך לשאול שאלות, ואיתנו פרופסור יוסי שיין מישראל ביתנו. שלום פרופסור שיין. יוסי שיין, סליחה. פרופסור שיין, תראה, מפלגת ישראל ביתנו, בבחירות הקודמות, הייתה לשון המאזניים, אנחנו רואים שעכשיו הערך שלה ירד. איך אתה מסביר את זה? הערך שלה רק עולה, יום יום הוא עולה. כולם מבינים שהאג'נדה שלה זה אג'נדה ממלכתית, האג'נדה הכי קריטית למדינה. מדינת ישראל נמצאת בחוסר משילות, מדינת ישראל נמצאת בשסע עמוק, בחוסר ודאות לגבי עתיד השותפות הישראלית בנושאים של המפלגות החרדיות, ומפלגת ישראל ביתנו מציגה את הנבחרת החשובה ביותר והטובה ביותר, עם האג'נדה הקריטית ביותר למדינה מבחינה אסטרטגית, ומבחינת כמובן הייתי אומר של תשובות. איך אתם יותר ממלכתיים אם אתם יוצאים נגד החרדים, האמירות שלכם נגד אזרחי ישראל הערבים מוכרות, וגם צריך להגיד, גם בנושא הקורונה יש חברים במפלגה שלא הפגינו הרבה סולידריות, מה מאחד בזה? אנחנו לא רק שאנחנו מאחדים, אנחנו מראים עד כמה ממשלת ישראל ויתרה על הריבונות הישראלית וויתרה על הממלכתיות. אם אנחנו חושבים שממשלה שמורכבת מגורמים שאינם מקבלים את הממלכה כמו החרדים, דוחים את סמכות הריבון, דוחים את סמכות הממשל, סמכות החוק, למען עליונות הרבנים, אנחנו מבינים שפה זה הכל פיקציה שממשלת ישראל אומרת כאילו ממלכתית, אבל למעשה היא סקטוריאלית הנשלטת על ידי המפלגות החרדיות. בנושא של ערביי ישראל תמיד היינו ממלכתיים, וסברנו שערביי ישראל ראוי שיהיו אזרחים כמו כולם בתוך המערכת, ומי שאינו מקבל ומערער על מדינת ישראל, כמובן אנחנו לא שותפים שלו. אבל בו בזמן אנחנו רואים שעוד פעם ממשלת ישראל ויתרה על הריבונות, תסתכלו על האונס בדרום, תסתכלו על הכאוס שנמצא היום ביישובים הערביים מבחינת האלימות, ואז תבינו כמה ממשלת ישראל רוממות הממלכתיות בגרונה, והמעשים הם מעשים של כאוס כללי ואנרכיה שהממשלה בעצם משיטה על אזרחי ישראל. פרופסור שיין, אתה אמרת בראיון שאתה מתנגד ללימודים של חרדים בהפרדה. כלומר, אתה לא מעוניין שהחרדים ישתלבו בחברה הכללית. זה ממש בדיוק מה שלא אמרתי. אני מעוניין שישתלבו, והייתי חבר הוות"ת ועשיתי כל מאמץ לשלב את החרדים, ואף הצבעתי לשלבם בכל הדרכים. העובדה היא, ולכן העובדות הן חשובות, ולכן השיח חייב להיות, ש-76% מהסטודנטים החרדים שלומדים בהפרדה נושרים לצערי הרב. כניסתם של החרדים בשוק העבודה, כניסתם לחברה הישראלית, היא דבר מבורך. איננו חס וחלילה אנטי-דתיים או אנטי-חרדיים. אנחנו חושבים שהשליטה הפוליטית של המפלגות בחרדים עצמם, שיוצרת עוני, שאינה יוצרת ליבה ישראלית, שאינה מאפשרת ללמוד מתמטיקה, אנגלית, מחשבים, יוצרת בערות לאורך זמן, ותפגע בממלכתיות הישראלית ובממלכה הישראלית. ולכן אני פועל. אני נכנסתי לפוליטיקה כאיש אקדמיה, שאוהב את המדינה, אוהב את הציונות, אוהב את המהלכה הזאת, ויש לו הערכה גדולה כמו שדעת ספרי המאה הישראלית שעוסק בציונות ובהיסטוריה היהודית, זה תחום התמחותי, ולכן כרגע שמשאירים קבוצה שלמה, שאיננה רואה במדינה, ואיננה רואה במערכת הפוליטית הישראלית כבערת הסמכות, אנחנו נמצאים בעברי פי פחד, ממש בהתפתחות אקספוננציאלית ששוללת את הליבה הישראלית. אז פרופסור שיין, אני אשמח לשאול אותך עם דברים לגבי המקודות עוני שהחברה החרדית יוצרת לעצמה. אם ככה שתי שאלות, האחת, המצע של ישראל ביתנו כולל לא מעט צעדים שהן קצבאות לכל דבר ועניין לאוכלוסייה אחרת, לאוכלוסייה הרוסית, והנסות לייצר דווקא להם מלכודות עוני. אם אתה כל כך מתנגד לטעמי אגב בצדק למלכודות העוני בחברה החרדית, למה לייבא את זה לחברה, ליוצא ברית המועצות? זה הכל אמירות שהן פיקציה. אתה לא מצביע על שום, אין לנו, נהפוך הוא. מפלגת ישראל ביתנו, שהיא כמובן נוצרה ונולדה מתוך העלייה של יוצא ברית המועצות לפני 30 שנה, שהגיעה לשיאה בהישג הכי גדול אולי של הציונות במאה השנים האחרונות, אותה עלייה פנומנלית. שאנחנו מציינים אותה היום, מאסירי ציון ועד כל אותה תרומות ענקיות לאקדמיה, לחברה, לתיאטרון וכן הלאה, אנחנו נהפוך הוא, איננו סקטוריאליים. אנחנו ממלכתיים ברמות גבוהות, ההקצאות שלנו אינם סקטוריאליות, תבדוק אותנו,
אנחנו נאבקים על מדינה ליברלית, ציונית, יהודית וליברלית, וכל האמירות האלה הן מניפולטיביות בלי שום דאטה. אני איש אקדמיה, אני לא נכנס... איך אתה מסביר סל קליטה מסוים? איך אתה מסביר העלאת קצבאות והשוואתם לשכר מינימום דווקא בגילאים המבוגרים? שנייה, פרופסור שיין, תאפשר לנו לשאול שאלות, בבקשה. איך אתה מסביר את הקצבאות לגילאי זקנה? איך אתה מסביר את סל הקליטה? אגב, אני שותף לאמירה שלך שהעלייה הרוסית היא אות ומופת לקליטת עלייה בחברה מערבית כמו במדינת ישראל. באמת אות ומופת. אבל הרעיון הזה של לייבא דווקא אליהם את מלכודות העוני האלה, בדמות הקצבאות, אני לא מבין מאיפה הוא מגיע בהקשר הזה. אינני יודע על מה אתה מדבר, אני באמת רוצה שנפסיק עם הקלישאות. אבל זה המצע שלכם. אני אגיד לך, כי חייבים לדבר אמת בישראל, לא שקר כל הזמן. מפלגת ישראל ביתנו תומכת בעלייה המסיבית מכל המקומות, כולל מכל המקומות. היא איננה שולטת במשרד הקליטה עכשיו בשנים האחרונות בכלל, היא לא הייתה בקואליציות האלה. גם שהיא הייתה, התמיכה היא תמיכה לעולים. אנחנו מקדמים עולים כמה שאנחנו רואים. תומכת בהכללת כולם בתוך המעשה הישראלי הציוני מבחינה פטריוטית ומבחינת חברה חופשית. זה מה שהיא תומכת. פרופסור שיין, אני רוצה שנתקדם. אני רוצה להראות לך סרטון מתוך הרעיון שקיימנו פה לפני כמה ימים, אם אפשר את הסרטון להעלות. עכשיו תחשוב, כשאתה בעצם רוסי שחי בתיבת תעודה, אתה יודע, החבר'ה המבוגרים, הם לא צורכים ערוץ 20 או חדשות בעברית או כל כלי תקשורת ישראלי, הם בעצם יונקים את התעמולה מערוצי התקשורת הרוסיים ומתיווך של הפוליטיקאים הרוסיים. וזה השאלה איפה מדינת ישראל נמצאת, רק מחממים אותם, הפוליטיקאים הרוסיים. תראה, אתה איש מבחירי אנשי המדע, מבחירי אנשי מדע המדינה בישראל, אמנם זה לא, נקרא לזה המדע הריאלי, אבל אתה בוודאי מאמין בחיסונים, מאמין ברפואה. איך אתה מרגיש עם זה שבקרב המפלגה שלך יש אנשים שיוצאים נגד החיסונים? א', אני רוצה לבוא ולומר עוד פעם, תראו, ואני אומר לך, יש פיקציות אדירות בתוך השיח הישראלי. מפלגת ישראל ביתנו, תומכת כמו שאני אומר, כולם בחיסונים. איווט ליברמן שאני מכיר אותו להתחסן פעמיים, אני מחוסן פעמיים כבר חודשיים כמעט. כל מי שאני מכיר פה מחוסן. אם הייתה התבטאות של מישהו לגבי חיסונים בעבר או משהו כזה, זה בכלל לא קשור למפלגה. סליחה, אין אחריות של המפלגה? אם אלי אבידר נמצא בהפגנה נגד חיסונים, אין לכם אמירה בנושא, אתם לא יכולים, אין אפשרות לך ולאדיר דור ליברמן לומר באופן נחרץ, אנחנו מתנגדים לאמירה הזאת, קוראים לכולם להתחסן. אני מתנגד לכל אמירה, אני אישית, יוסי שיין, שהתחסן פעמיים, ואיווט ליברמן שהתחסן פעמיים, ואחרים במפלגה שבדקתי בפעמיים, כל אמירה שקוראת ללא להתחסן, אני לא חושב שהייתה כזאת. היו אנשים, ואני מכבד אותם, זה היה לא שנה, אולי היו אנשים שהיו איתי, אולי חששו וכן הלאה, אבל זה בכלל לא בטיחות רשמית. זה לבוא ולהפוך את זה כאילו נהפוך הוא. אנחנו חושבים שהמגפה הזאת נועלה בצורה קולוסלית. אנחנו מברכים על החיסונים וחושבים שזה הדבר היחידי כרגע שאנחנו מאוד מקווים שיעבוד. כי ההתנהלות הקולוסלית של ממשלת ישראל, ומבחינת משילות, מבחינת השוק העבודה וכן הלאה, גרמה לנזקים בלתי ותאורה לחברה הישראלית בחינוך. בתעסוקה וכן הלאה, ולכן החיסונים חשובים. אני כשלעצמי, וגם אני יודע שיושב ראש המפלגה בכיר, כולם התחסנו, אין שום מסר אחר של המפלגה, זה עוד ניסיון להסיק את הציבור מהדברים העיקריים שאנחנו עוסקים בהם. פרופסור שיין, אולי נחזור שנייה רגע לפוליטיקה ברשותך. בוא נניח 24 למרץ, יש תוצאות של הבחירות, נניח כל מבנה שהוא, בא נתניהו מציע לכם להיכנס לקואליציה בלי החרדים. אתם נכנסים או לא? אני לא נכנס, רגע, אני רק אומר לך. אנחנו באים להחליף את נתניהו. לדעתי נתניהו הביא לסיאוב המערכת הישראלית. השלטון של נתניהו הוא שלטון כושל. הוא לא רק שלטון כושל. הוא הביא אותנו לעברי פי פחת מבחינת השותפות הישראלית. הוא שלטון מפלג. הוא שלטון שפגע בשלטון החוק. הוא שלטון שלא... שהייתם חלק ממנו, במשך רוב השנים הייתם חלק ממנו. מה זה שלטון כושל? שר הביטחון היה מאצלכם, שר הקליטה היה מאצלכם. אני עוד פעם, אני אומר לך, אני מדבר, אתה מראיין אותי. מפלגת ישראל ביתנו הודיעה
ופה יושב ראש המפלגה הודיע, שאנחנו לא נשארים נתניהו, ועזבנו, תחשוב, שנתניהו הציע לאיווט ליברמן את כל התופינים שאפשר בפוליטיקה הישראלית. ממלא מקום ראש הממשלה, שר הביטחון, הכל, והוא לא נכנס שלו 60, הוא לא נכנס אחר כך. עכשיו, זה לא סתם שהוא לא נכנס. אנחנו ניסינו, והוא ניסה, אני לא הייתי אז חבר בכלל בתוך המערכת הזאת, אבל אני הצטרפתי אחר כך. אני מכיר את מר ליברמן שהיה שר חוץ, ואני הייתי יועץ מאחורי הקלעים, ועשיתי דברים נוספים בחיי, כמו שאתה יודע. אני אומר, אנחנו שואלים את הדבר הזה כרגע, כי כרגע ממשלת ישראל, לדעתנו, היא ממשלה שאיננה מתפקדת ברמות המשילות של משילות, ראש ממשלה שכרגע הוא עם שלושה תיקים, אנחנו חושבים שזה פוגע במערכת, אני לא רוצה להיכנס לנושאים אישיים, אנחנו חושבים כרגע שהברית שהוא קראת עם החרדים פוגעת בליבה הישראלית, ואני הצטרפתי, ואמרתי, אני קופץ לזירה הזאת, שהיא לא זירה נוחה לאנשי אקדמיה כידוע לך, ואמרתי, אי אפשר יותר. פרופסור שיין. בחברה הישראלית. פרופסור שיין, שאלה אחרונה, מה האחריות שלכם למצב הפוליטי? כי אם אביגדור ליברמן היה נכנס לממשלה, בבחירות הקודמות, אולי הייתה ממשלה יציבה. לא הייתה שום יציבות, אלא היה ממשיך כל הכאוס של הברית של נתניהו. למרות הנוכחות של אביגדור ליברמן שם. לא, הוא ניסה להשיג הישגים, תזכרו מה שהיה. ניסו להשיג הישגים על הליבה, גם בנושא לימודי ליבה, גם בנושא גיוס החרדים. אגב, גם גיוס החרדים. פרופסור שיין, גם גיוס החרדים, אומרים אנשי מחקר בנושא, שגיוס חרדים לצבא הוא לא כלי שיעזור לשילוב חרדים, זה כלי פופוליסטי. זה לא השאלה הזאת. הייתה את המצווה שקבע... זה הכלי שראש המפלגה שלך מאמין בו, על זה הוא פירק ממשלה. לא, על זה הוא פירק. הגיע הדוח של משה ניסים, שהיה שר המשפטים, ואיננו נתפס על ידי אף אחד, כי איש לא דתי, איש דתי, בעל הישגים פנומנליים, בדת ובמשפט וכן הלאה. והסכימו בסוף עם החרדים שמשה ניסים יגיש את הדוח שלו. איווט ליברמן אמר, כל דוח של משה ניסים יקבל, אנחנו נעמד בשתי ידיים. אני זוכר את הדבר הזה. וניסו אותו בשתי ידיים, ובדקה ה-90 הם נסוגו ממנו. עכשיו צריך, אני רוצה להגיד משפט אחרון. תראו, אני יודע שערוץ 20, בהחלט יש לו בעלי אוריינטציה, וזה בהחלט מבורך, יש אוריינטציה. אבל האוריינטציה החשובה ביותר בדיון הציבורי, אוריינטציה של אמת כרגע. הייתי בטוחה שאתה נגד פיקציות, פרופסור שיין. אני, תראי מה שאני רוצה לומר לך, אני אומר את זה בידידות, לא בהתרסה חלילה. אני אומר ככה, ישראל נמצאת במקום מאוד לא בעייתי. היא חייבת לבנות את הליבה הישראלית מחדש. כולנו רואים את הבעיות הריבוניות שיש לנו, בשליטה, באלימות בחברה הערבית, באלימות בדרום, במה שקוראים החרדים, זה לא צחוק. אני לא נכנסתי פה לניפוח פוליטי. ולכן אני אומר לכם בצורה עמוקה, צריך לשנס מותניים ולבנות את השותפות הישראלית בצורה אחראית, לא בצורה של ניגוח. פרופסור יוסי שיין, ישראל ביתנו, תודה רבה. המון תודה לכם. תודה, להתראות. אנחנו יוצאים שוב לפרסמות, כבר נשוב, תישארו איתנו. תודה שנשארתם, ואיתנו באולפן עכשיו דודי דרום, מנכ"ל חברת אסקריה, חברת מחקר חרדית. שלום דודי. שלום שלום, נעים מאוד. נעים מאוד, ואתה מביא איתך סקר מאוד מעניין, שלפיו בשס אנחנו רואים נדידת קולות של מצביעים משס לליכוד ולסמוטריץ'. נכון, תראי, אנחנו מסתכלים, בכלל אפשר להגיד שמערכת הבחירות הזו היא קצת שונה, בעיקר מהסיבה של הקורונה, שכן הזיזה דברים, לא בצורה משמעותית, אבל הזיזה קצת את נתוני ההצבעה. אנחנו יכולים לראות, נקרא רגע את הנתונים שאנחנו רואים בקרב האוכלוסייה החרדית, בכלל, הצבעה ליהדות התורה היא כ-50% מהאוכלוסייה החרדית, ש"ס כ-24%, שזה אנחנו מדברים כאן על חרדים בלבד, לא על דתיים ומסורתיים, חשוב לציין את זה. לאחר מכן יש לנו התלבטות באחוז גבוה יותר יחסית מבחירות שעברו באותה נקודת זמן. אנחנו שואלים את המשיבים שלנו, מה דעתכם, מה הייתם נותנים, איזה ציון הייתם נותנים לחברי הכנסת על משבר הקורונה? כשכאן התשובה היא באמת יותר, יחסית יותר, בסופו של דבר, יש לנו נתונים יחסית גרועים, כ-50% אמרו ציון גרוע ובינוני, רק כ-30% אמרו ציון טוב. למי? למנהיגים שלהם? לפוליטיקאים שמנהלים את המשבר מהבחינה שלהם, את האינטרסים של האוכלוסייה החרדית. לפוליטיקאים החרדים הם ככה. נכון, נכון, לפוליטיקאים החרדים יש. זו מכה קלה בכנף, כי בסופו של דבר, ההצבעה באוכלוסייה החרדית היא הצבעה זהותית, היא הצבעה לבית שלי, למפלגה שלי, ולכן כשיהדות התורה מפעילה קמפיין, היא 80% היא לא פונה, היא פונה ל-20%, ששם היא צריכה לשחק בעצם. אבל יכול להיות שההתקפות בציבור הכללי שהיו נגד החרדים במהלך הקורונה,
ידחפו גם את 20% האלו להגיע לקלפיות, או שאין שום השפעה? תראי, השפעה יכולה להיות לשני הכיוונים. מצד אחד אפשר להתכנס הביתה, יורים עלינו, אנחנו בפנים, בתוך הבית. מצד שני, יש גם חוסר סביעות רצון מהפוליטיקאים. מה שאנחנו רואים זה עלייה בנתוני המתלבטים. בסופו של דבר היו 12%, 11%, טבעי שזה יצטמצם. אנחנו רואים עלייה במגמה הפוכה שלא מתכנן להצביע, זה מגיע ל-10%, וזה לא רק הפלג הירושלמי שלא תמיד מוצא את מקומו, זה מושפע גם מעוד סיבות כאלו. בסופו של דבר, אם נדבר על מנדטים שאנחנו יודעים להסתכל על עדות התורה, כי זה מבט חרדי בלבד, הם לא יגיעו ל8 מנדטים ול7 זאת שאלה טובה. יש איזושהי אקסיומה בפוליטיקה הישראלית בשנים האחרונות, הרחוב החרדי מעדיף נתניהו. עכשיו, לאורך המשבר הזה, נתניהו ספג הרבה אש על היחס שלו, מה שנקרא, למגזר החרדי. האם המגזר החרדי גומל לו חסד, מרגיש ניכור מולו בהקשר הזה, רואים את זה איפשהו בתוצאות שם? אנחנו שואלים את המשיבים גם מה דעתכם, כששר היה אלטרנטיבה, שאלנו בסקר בינואר, כשהאלטרנטיבה יותר משמעותית שהיה המקום השני, האם יש לשקול תמיכה בגדעון סער, כלומר זה לא רק זה או רק זה, ניסינו לזהות האם החרדים הם ביביסטים, או שהם גם מכונים לשקול את נתניהו. יש פער בין מצביעי ש"ס ליהדות התורה, אריה דרעי עושה כאן עבודה נהדרת, כמו שאנחנו יודעים, ומחזק את מי... קמפיין שלו ביבי צריך אריה חזק. בדיוק, לגמרי. אז בקרב, בכלל, בכלל המתגם, אנחנו רואים ש30% אומרים שיש לשקול תמיכה גם בגדעון סער, לעומת 42% שאומרים רק נתניהו, אבל בקרב מצביעי ש"ס זה פער של 13% ו-63%. שזה כמובן גדל הרבה יותר. אגב, גם יש לכם בסקר שאלה לגבי ההתנגדות בתוך המגזר החרדי למי שהפרו את הסגרים. תראו, הסקרים שאנחנו עושים בתקופת הקורונה, הסקרים באמת שנוגעים בהרבה נקודות, אנחנו לצורך העניין שואלים על כנסות, על לוויות, על דברים כאלו, אנחנו יכולים לראות תמונה כזו. האדם החרדי ברמת הפרט שומר ומקפיד על כללי הזהירות, על משרד, כללים של משרד הבריאות. לצורך העניין, 77% חושבים שההנחיות הן חשובות, 82% מקפידים על עטיית מסכה בשטח ציבורי, אבל מצד שני, אנחנו רואים שהתנהגות קהילתית הולכים אחרי מה שהאדמור אומר, מה שהרב אומר. אז גם אלו שמאוד מקפידים שהולכים את הילד לתלמוד תורה, לצורך העניין. אנחנו שאלנו בסקר שלנו גם, האם ממשלת ישראל החליטה להעלות את הכנסות, מה דעתך אם אתה תומך או מתנגד? כאן יש לנו רוב יחסית, רוב קטן שמתנגד 50 לעומת 37, וכשאנחנו שאלנו על הלוויות המוניות שנערכו, כאן אנחנו רואים נתונים אחרים, אנחנו רואים שהרוב מתנגדים. זאת אומרת, האם, מה אני הייתי עושה, אם הייתי הולך, אז לא, אני לא הולך, אני חושב ברמת הפרט לא נכון לעשות את זה, אבל בתלמודי תורה זו באמת החלטה קהילתית והיא אחרת. זה גם מעניין, כי אנחנו רואים את התמונות, בעינינו תמונות ענק מלוויות כלשהן, ובעצם, מה שאני מבין מכאן, רוב הציבור אומר, אני לא שם, זה הרבה אנשים כן, אבל רוב הגדול של הציבור אומר, אנחנו לא נגיע לדבר כזה. נכון, אנחנו רואים הבדלים משמעותיים בין זרמים. האוכלוסייה החרדית מתפלגת לליטאי חסידי ספרדי, בקרב החסידים, האדמורים, אנחנו יכולים לראות ממש שונות גדולה, גם בתשובות לשאלות שדיברתי קודם על כנסות ולוויות, ובכלל, ואכן, הרוב בסופו של דבר כן שומר, כן מקפיד על ההנחיות ברמת הפרט, בסופו של דבר גם מתחסנים, אולי בהתחלה היה איזשהו חשש, אבל היה פיק, והרבנים קוראים, ודברים האלה באמת רצים הלאה. אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את חבר הכנסת אוריאל בוסו מש"ס. שלום, חבר הכנסת בוסו. שלום, מצוריים טובים לכם ולצופים ולמאזינים. שלום, אתה שמעת את תחילת השיח שלנו? אנחנו רואים שבקרב מצביעי ש"ס יש נדידה ויש התלבטות יותר מאשר שנים עברו. היום ההתלבטות היא בין להצביע לש"ס או בין להצביע לסמוטריץ' או נתניהו. אני שומע את הנתונים, אני חושב שאנחנו נמצאים כחודש לפני בחירות שצריך ממשיכים הלאה לחדד את המסרים. אנחנו מאמינים בעבודה קשה. מצד שני, אני יודע על הרבה קהלים נוספים שמתווספים, כי כשאני רואה את הנתונים שדודי הציג כאן, למשל, בקרב מפרי הנחיות או תמיכה ובכנסות, הציבור הספרדי ברובו, אפרופו הלוויות, הייתה את הלוויה של הראשון לציון ארבק שידורון, שבזמן רגיל יכול להגיע 100,000 איש, והיו שם 20 אנשים. אז כשמסתכלים על מתנגדים בנושא הכנסות או ללוויות המוניות, ורואים שם את את הכמות הגדולה מאוד של גם מתנגדים להעלאת הכנסות או תומכים, ברור שמצביעי ש"ס נמצאים בחלק שיותר מבקש להיות בדיוק כמו שמבקשת את ההנהגה שלנו, שבנשיאות מועצת חכמי התורה להמשיך לשמור על הנחיות. ולכן כשאנחנו התנגדנו, אגב, בחוק הכנסות, זה לא שהתנגדנו בשביל לעודד מפרי הנחיות, אלא התנגדנו בשביל
שלא יעשו מזה פוליטיקה, אבל בסך הכל אני חושב שהציבור ממושמע, וברור שזו תקופה לא פשוטה מבחינת כל בן אדם שאתה שואל אותו, במי אתה תומך, והציון הנמוך שכביכול יש. חבר הכנסת בוס, אני רוצה לשאול אותך, יכול להיות שאותם מצביעים שמתלבטים, יכול להיות שההתלבטות שלהם נובעת מאיזושהי הקצנה של המפלגה, שהולכת יותר לכיוון האשכנזי, ופחות לכיוון המסורתי? אני כן יודע שבקרב הציבור שלנו פחות מחוברים למה שראיתם, שיש לוויות המוניות ויש הפרת הנחיות. אני לא מדברת על הקורונה, אלא באופן כללי יש ביקורת על, על מפלגת ש"ס, שבשנים האחרונות היו אירועים שונים שבהם היא התנהלה בצורה דומה למפלגות החרדיות האשכנזיות. אני לא חושב שאנחנו נמצאים במקום כזה, צריך לזכור שהיום תנועת ש"ס בנויה, אני חושב, לא יודע, מערכות של לפחות 6 מנדטים שהם ציבור חרדי בלוק, גוש, ולעומת שאר התומכים שלנו שציבור מסורתי, פריפריאלי, ואנחנו בחלק הזה הלאה ממשיכים לפעול. אבל שוב, אני לא יודע ללמוד את הנתונים האלה, כפי שציג דודי, אני מאמין שראשי התנועה יודעים להסתכל עליהם ולאבד אותם. אני ברשותך אחדד רגע, כיוון שהנתונים שנמצאים פה, אנחנו רואים שבערך מחצית מהקולות מגיעים מתוך המגזר החרדי. ומחצית מגיעה ממקומות אחרים, וגם לאור משבר הקורונה, וגם לאור באמת, אני גם שומע שאתם נתונים על זה שמצביעי ש"ס יותר מעדיפים נתניהו מאשר מצביעי דגל התורה ויהדות התורה. אז האם יש פה איזשהו קו שאומר, רגע, יש כאן הבדל מסוים בין מצביעי ש"ס לבין מצביעי יהדות התורה, ואנחנו צריכים לדבר בקול שונה, לבטא אותו בצורה שונה, אתה מתאר נכון את נושא ההקפדה על ההנחיות, אבל זה מתורגם גם לפוליטיקה בסוף. והאם שם, אתם לא חוששים שאם לא תבטאו את הקול הזה, שהוא יותר ספרדי, חבר'ה מסורתיים ייקחו את הרגליים וילכו למקום אחר? התשובה היא חד משמעית שונה ממה שמוצב, מסיבה אחת. גם הציבור המסורתי וגם הציבור החרדי שתומך בתנועת ש"ס יודע שהמבוגר האחראי שפעל בקורונה, בקבינט הקורונה ובממשלה בתקופה הזו, ללא שיקולים פוליטיים, גם בניגוד לפעמים לאג'נדה שהסתכלו, עד היום הוא לא מתפלל בבית כנסת, זה השר הרב אריה דרעי. ולכן אני חושב שציבור יודע לזהות את זה, בחלקם צריך עדיין לחדד את הנקודות הללו. נכון שהציבור שלנו מבקש היבדלות בחלק הזה מהציבור הליטאי או החסידי, שנוהג לפעמים קצת אחרת. הציבור שלנו גם כן, גם מבחינה הסברתית וגם בשביל שהתנועה מדבר בפה אחד ובהסברה אחת, בתמיכה שלנו כלפי ראש הממשלה נתניהו, ורואים את זה גם כן אצלכם בנתונים, ציבור שלנו מאוד, לא יקרא לזה ביביסט, אבל אוהב את השותפות שלנו נתניהו, ואנחנו מתכוננים להמשיך איתה, אני יודע שביהדות התורה, חלק אומרים, יש לנו שיחות עם זה ושיחות עם זה, ויש שם הרי כמה מפלגות בתוך מפלגה אחת ובתנועות שונות. דעתנו בנושא הזה היא חד וחלק, כפי שהסביר יושב ראש התנועה, אם פעם אמרו ש... ביבי צריך אריה חזק, הפעם ביבי חייב אריה חזק, ואנחנו מבינים שגם פעם שעברה, כשש"ס הייתה מרחק של כמה אלפי קולות ממנדט העשירי, אם היה לנו את המנדט הנוסף, כל הגוש היה נראה אחרת, וכל הממשלה הייתה נראית אחרת, ללא כחול לבן ולא כלום. והיום הציבור, גם ציבור שהוא נמצא בליכוד, יודע שתמיכה בש"ס היא תמיכה גם בנתניהו, אבל גם נתניהו מסורתי, עם שמירה על ערכים, ותתפלו לשמוע שיש גם כן נדידה מקולות של הליכוד לתוך ש"ס חזרה, כי מבינים שתמיכה בש"ס היא תמיכה חד משמעית בביבי נתניהו. מאיפה מגיעה ההודעה היום של אריה דרעי על זה שעובדי הקלפיות של ש"ס יהיו רק מתחסנים או מחלימים? תראה, זה ממשיך בקו של נציב חכמי התורה, שהוא נתן הוראה חד משמעית שחייב ללכת להתחסן. אנחנו מבחינתנו דוחפים את האנשים ללכת להתחסן ומורים על שמירה על הנחיות. עכשיו, לא יכול להיות שאנחנו 8,000 אנשי יושבי קלפיות, יהיה מצב שיום לפני כן יהיה מישהו שצריך בידוד, או מישהו שנדבק, או חלילה ידביק אחרים בקלפי. ראש המפלגה, כחלק מהעידוד שלו גם כן לדחיפה לחיסונים ולמחלימים, הוא אומר להם, חבר'ה, מי שלא מתחסן לא יישב בקלפי, לא כסגן, יושב ראש או חבר, ולא משקיף. וזה קו מאוד מאוד ברור של התנועה, ואני חושב שהיא התנועה הראשונה שעשתה את זה, לעומת הנציג שלפני כן ריאנתם, של ישראל ביתנו, שהיא מפלגת פייק לצערי, שיש שם חברי כנסת בריש גלי שאומרים, אנחנו לא נתחסן, שזה דבר הזה בלי נסבר, חלילה, אם היינו שומעים אחד הרבנים שלנו, רק רב אחד שאני לא יודע, הוא קיבל תואר רב בתקשורת, בזכות שהוא אמר לא להתחסן, עשו מזה הרבה רעש,
כמה ימים בפוליטיקה. ואם היה אחד מהגדולים שלנו שאומר לא להתחסן, איזה פוליטיקה עושים את זה, מקומות אחרים משתיקים את זה, שזה גרוע מאוד. וחבר כנסת שנותן דוגמה, וכל המפלגות את מאחריו של ישראל ביתנו. ואני חושב שבחלק הזה, זו ההיבדלות של ש"ס, באחריות, יושב ראש התנועה נהג באחריות בנושא הזה, וגם בנושא הזה, וגם בחלק הזה של החיסונים, גילה אחריות, המפלגה הראשונה שאמרה את זה, ואני קורא לכל המפלגות להעביר את אותו מסר לעובדים שלהם, ובואו נראה שיעשו את זה כך, וכך גם יהיה יותר קל, ופחות חשש לאנשים להגיע לקלפי. ברוח האחריות, חבר הכנסת בוסו, ברוח האחריות, אני רגע רוצה לשאול, אנחנו נמצאים שאלה ככה על מהות, שגם קשורה מאוד דווקא למפלגה שלכם. אנחנו נמצאים בפתחה של שנת השמיטה, ורוב הציבור, לפחות החרדי, מקפיד לאכול יבול שהוא יבול מחוץ לארץ, יבול נוכרי. ונכון להיום, דווקא נציג מפלגתך, יושב ראש ועדת הכלכלה, נלחם ככל יכולתו למנוע יבוא שתוצרת חקלאית לישראל. מה תעשו בשנה הבאה, כאשר מצד אחד תרצו למנוע יבוא חקלאות לישראל, מצד שני, הציבור שלכם אוכל רק יבול נוכרי. מה יקרה אז? קודם כל יש דרכים, יש יבול נוכרי שהוא גם כן נמצא בארץ. קודם כל מרן הרב עובדיה מאז ומתמיד תמך בקו ההלכתי של היתר מכירה, אבל הציבור החרדי גם כן שאוכל יבול נוכרי בלבד או יבול חול, בחלק הזה אני לא מכיר את מה שחבר המפלגה, חבר הכנסת יעקב מרגי, כנראה שלפי זה אתה מתכוון, שבעדת הכלכלה יש עניינים שהם כלכליים שמטפלים בנושא הזה של היבוא, אבל בנושא השמיטה, אני בעצמי הכרזתי, אמנם קצת בתקופת בחירות, יושב ראש הכנסת עדיין לא ישר לי באופן פורמלי, אבל הכרזתי הקמת שדולה למען השמיטה בשביל לסייע גם לשומרי השמיטה, וגם כן לדאוג שכל אחד יקבל, לפי הקו ההלכתי שלו, ינהג את השמיטה גם לחומרה וגם כן לפי הפסקים, אוצר בית דין ויתר מכירה, כל מי שיצטרך, בשביל שגם לא ייפגעו החקלאים. ואני חושב שגם בנושא הזה יינתן מענה באופן רחב. חבר הכנסת אוריאל בוסו, תודה רבה לך. תודה וצהריים טובים. דודי דרור, התייחסות שלך בקצרה? ראשית, אנחנו באמת רואים שהציבור, אני רגע חוזר אחורה, הציון שניתן לחברי הכנסת בזרם הספרדי הוא גבוה יותר משמעותית מאשר הציון שניתן לחברי הכנסת של יהדות התורה. זה בהחלט, יש כאן שוני מהותי, יש אפילו קצת רוב לכיוון של הציון הטוב, וזה חשוב ומשמעותי. אכן, בהמשך לדבריו של חבר הכנסת בוסו. מעניין מאוד. דודי דרור, מנכ"ל חברת אסקריה, חברת מחקר חרדי, תודה רבה לך. תודה, תודה. ואיתן ופרסמות, אנחנו כבר נשוב אליכם שוב. תודה שנשארתם איתנו, אנחנו בזמן כנסת, ואיתנו מוחמד קאבי, היועץ אסטרטגי. שלום, שלום נווה, מזמן לא דיברנו. מזמן לא דיברנו, נכון, מה שלומך מוחמד? הכל טוב, איך את? אני בסדר, אני בסדר, תודה. יופי. תראה, המגזר הערבי הפך להיות המגזר הכי מחוזר בבחירות האלו, איך אתה מסביר את זה? את האמת, המגזר הערבי, הרשימה המשותפת עשתה די רע למגזר הערבי וניצלה את הקולות שלהם, והמפלגות הבינו שיש פוטנציאל של קולות שם, ורוצים את הקולות האלה, במיוחד מפלגות שנתנו ועשו כל כך הרבה למגזר ולחברה הערבית, אז לכן אפשר לשלב אותם, והם רוצים שיהיו חלק מהשלטון, לדוגמה, מפלגת הליכוד וראש הפנייה של ראש הממשלה לחברה הערבית, שיצבו עבורו, זו פנייה מוצדקת בעיניי, כי ממשלות בנימין נתניהו ניתן הכי הרבה לחברה הערבית. אז לכן הוא פונה לקהל הערבי. תראה, אבל נתניהו גרם לזה שהמשותפת, שרם תצא מהמשותפת. אתה באמת מאמין שבנוסף לזה, שזה הישג שמשרת אותו? אני לא בטוח שמי שגרם לזה זה ראש הממשלה בנימין נתניהו, כי המשותפת היא, אין באמת משהו שמשתף אותם, אין משהו משותף ביניהם. אחד חדש שהם קומוניסטים ואיסלאמיסטים ביחד, זה לא עובד ביחד. מה שהיה משותף ביניהם זה רק המנדטים, בשביל לקבל יותר מנדטים, אבל בעצם מבחינה אידיאולוגית, לא, אין שום דבר משותף ביניהם, לכן זה היה, זה לא פעם ראשונה שהם מתפרקים, התפרקו גם בעבר, וכל אחד רוצה את הקולות, למשוך קולות יותר, וכל אחד רוצה את המריבות ביניהם היו, על מי הראשון, מי השני, ובמקומות, ולא באמת המריבות על סוגיות שבאמת בוערות
בחברה הערבית ורחוב הערבי, שעל מנת איך לגרם שהציבור הערבי יתרחק מהם ויגיד להם, די, עשיתם מספיק, אנחנו עכשיו רוצים לעבור למפלגות שבאמת יכולות, אולי באמת יכולות לעשות משהו עבורנו. אבל בוא נאמר את האמת, זה דבר אחד להפסיק ולהצביע למפלגות הערביות, וזה דבר אחר ללכת ולהצביע לליכוד, מפלגה לאומית, ציונית, ימנית. אני לא מבין מה הבעיה להצביע במפלגת הליכוד, המפלגה שנתנה אחרי הרבה לחברה הערבית. בואו אני אגיד לך משהו, אנחנו, יש תפיסה שהיא לא נכונה בחברה הישראלית או במדינת ישראל, ובעיקר התקשורת והשמאל מנסים דרכוד על התפיסה הזאת שהימין הוא רע לערבים. זה לא נכון, הימין הוא מי שהכי נתן לערבים. אם נלך אחורה היסטורית עובדתית, מי שקיפח את ערבי ישראל זה היה שמאל. כל שלטונות השמאל הם קיפחו את הערבים, והימין שעלה לשלטון הוא מי שנתן הכי הרבה לערבי ישראל. אני אגיד לך, עד שנת 67 ערבי ישראל היו תחת שלטון צבאי. סבא שלי שהיה רוצה לעבור ממקום למקום, היה צריך את האישור של המושל הצבאי, ומי שהתנגד אז לשלטון הצבאי היה מנחם בגין, זכרונו לברכה, ולא השמאל. ובציבור הערבי זוכרים את זה למנחם בגין היום? הציבור הערבי מבין טוב מאוד מי עשה עבורו ומי לא עשה עבורו. היום תבואי לציבור, אם את בטח את זוכרת את הנאום המפורסם, הנאום היחידי שהתחברתי אליו של ג'מאל זחאלקה, שאמר לסתיו שפיר, את גזענית של שתיקה. אתם כאילו, מי שבאמת היה ופגע בערבי ישראל, זה היה השמאל ולא הימין. אז יש אמת בדברים של ג'מאל זחאלקה, שאני בחיים לא הסכמתי אותו על שום דבר, אבל פה בנאום הזה יש דברים שאני מסכים איתו עליהם. אז לכן השמאל יכול לדבר כמה שהוא רוצה, על, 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 שהוא רוצה לתת לערבי ישראל, אבל בסופו של דבר מי שהביא קבלות זה הימין, זה ממשלות הליכוד, והשמאל ואפילו גם חדש, שהוא דבוק לשמאל לא יודע למה, הם מתנסים על הערבים, על ערבי ישראל, כאילו הם חייבים להם משהו, אבל זה לא נכון. האמת והעובדות בשטח אומרות שמי שנתן הכי הרבה זה הימין, פלוגות הימין, ובעיקר ממשלות הליכוד בראשות בנימין נתניהו. אבל מוחמד, אם אפשר בכל זאת, הצבעה לליכוד היא מעמידה את הבוחר הערבי על פניו בדילמה, בקונפליקט. מצד אחד, הוא, לפחות מה ששומעים אותם אומרים, כלפי חוץ, תמיד בעד מדינה פלסטינית לערביי יהודה ושומרון, וגם צריך לדאוג למובן להשתלבות של החברה הערבית בציבור הישראלי כולו. אז להצביע לליכוד זה קונפליקט, להצביע לעבודה או ליש עתיד, זה גם מדינה פלסטינית, וגם לדאוג לחברה הערבית. זה עדיף את זה, לא? בוא אני אשאל אותך משהו. למה אני צריך לדאוג לפלסטינים? למה? לא חסר להם אנשים בעולם שדיגו בשבילם? לא חסר להם ארגונים ותנועות שידאגו לעצמם? לא חסר להם מדינות באירופה? לא חסר להם ארגוני שמאל קיצוני שארגונו, שדאגו להם? אני צריך לדאוג לעצמי, ערבי ישראלי. עד כמה זה כל רווח בחברה הערבית? יפה, בסופו של דבר הלאומניות היום לא משחקת בשום פקטור בחברה הערבית. יש לנו סוגיות כל כך בוערות, יש לנו בעיות בחברה הערבית שאנחנו רוצים לטפל בהם. והיום הערבי, האזרח הערבי הישראלי רואה שרק דרך השלטון יכול לשנות את זה, רק דרך מפלגת הליכוד, שמפלגת שלטון, שזה הוא יכול להשפיע וזה. הרשימה המשותפת הייתה 15 מנדטים. מה עשתה? מה נתנה לציבור הערבי? כלום, שום דבר. אז לכן הלכו והמליצו על גנץ, גנץ השתמש בהם וזרק אותם. ובסוף אמר, אני לא יושב עם מי ביזבט. אז לא, הם הבינו שמי שיעזור להם זה מפלגות שלטון, לכן הם רוצים ללכת להצביע למפלגת שלטון. מעניין מאוד. מוחמד קאבי, היועץ אסטרטגי, תודה רבה. תודה לכם. מעניין, וזאת באמת שאלה טובה, עד כמה הקול של מוחמד קאבי הרווח, הקול הזה שאומר, אני לא אכפת לי מהפלסטינים. תראה, המשותפת לדעתי יעברו את אחוז החסימה. יש כאלו שעדיין מאמינים בנרטיב הפלסטיני, אבתיסאם מראענה היא דוגמה לכך. אבל עדיין יהיה מעניין לראות האם הקול הערבי בבחירות האלו באמת יהיה לו משקל כמו שזה נראה כרגע. כן, אני אומר קודם כל, מבחינתי האירוע ההיסטורי כבר קרה. האירוע ההיסטורי הזה שבא ראש ממשלה במדינת ישראל אל הציבור הערבי ומשקיע בו כל כך הרבה אנרגיות שאף ראש ממשלה אחר לא השקיע, זה כבר קרה. עכשיו השאלה היא כמה זה יצליח להבשיל לכדי שותפות מעבר לזה, כמה הציבור הערבי יתערה בסוגיות של כלכלה, של משפט,
וסוגיות אחרות בפוליטיקה הישראלית, היא שאלה סופר דרמטית, וזה עוד לפנינו. זה עוד לפנינו, וגם תראה, מעניין לשאול בהקשר הזה, האם מה שגרם לכך, זה גם דברים פוליטיים, כמו למשל הסכמי אברהם מצד אחד, ומצד שני, השפל של האלימות שגואה בחברה הערבית, כלומר, מצד אחד התסכול, ומצד שני האפשרות שהנה, אפשר אחרת. אני נורא הופתעתי לפני כמה שבועות, היה את האירוע בתמרה, שבאו שוטרים וטיפלו במקרה אלימות ונהרגו שם גם אנשים, למחר מכן בהלוויות, וציפיתי שתהיה איזושהי מאומה סביב ההלוויות. לא הייתה. לא הייתה, מעניין מאוד. אלעד מלכה, חבר מועצת עיר ירושלים, תודה רבה שהצטרפת אליי היום. תודה רבה. אנחנו נהיה פה שבוע הבא, תודה.